במעבר ליבשה הופיעו שני מאפיינים בעלי חשיבות מכרעת להמשך התפתחותן של צורות החיים בחולייתנים ביבשה. ריאות ושני זוגות גפיים. נראה תחילה כיצד הופיעו הגפיים בחולייתנים. ראשוני החולייתנים שרכשו לסתות, סנפירים זוגיים, וסנפירים זוגיים נקראו פלקודרמיים. עליהם למדנו במסגרת מוצא החולייתנים. מהם התפתחו שני כיוונים. האחד הוא דגי הסחוס, והשני הוא דגי הגרם. דגי הגרם כוללים שתי קבוצות עיקריות. הדגים מקריני הסנפיר, שנקראים כך משום שהסנפירים שלהם עשויים אור שמתוח על קרניים גרמיות, והשרירים שמניעים את הסנפירים האלה נתונים בתוך הגוף של הדג. קבוצה שנייה נקראה בשם דגים בשרני סנפיר, סרקופטריגיים, שהסנפירים שלהם היו בשרניים, הצורה שלהם הייתה דמוית עלה או עלה, והשרירים שמניעים את הסנפירים האלה היו בתוך הסנפירים עצמם, ולא בתוך הגוף כמו בדגי הגרם. השאלה הייתה, איזה מהקבוצות האלה היא זו שהסנפירים הזוגיים שלה הפכו לגפיים של הטטרפודים. לפנינו סנפירי החזה של בשרני הסנפיר מצד ימין, ומקריני הסנפיר משמאל. איזה מהם היה זה שממנו התפתחו הגפיים? האם אפשר לראות כאן משהו שיהפוך למבנה כמו הידיים שלי? במובן מסוים התשובה לכך ברורה. בידיים וברגליים שלנו יש שרירים, ולכן זה דומה יותר לסנפירים של בשרני הסנפיר שכוללים בתוכם שרירים, ולא של מקריני הסנפיר שאין בהם שרירים. ואכן, היום ברור כי מוצא הטטרפודים, הגפיים של הטטרפודים, הוא מין הדגים בשרני הסנפיר, והמוצא של הגפיים של הטטרפודים הוא מהסנפירים, של בשרני הסנפיר הסרקופטריגיים. אכן, היום ברור כי מוצא הטטרפודים הוא מין הדגים בשרני הסנפיר הסרקופטריגיים. הנה כך ניסו לשחזר כיצד נראו הסרקופטריגיים בשרני הסנפיר, כשברקע יש לנו גם כן את הדגים הפלקודרמיים שקדמו להם. שני מאפיינים ייחודיים לסרקופטריגיים בשרני הסנפיר, והם מבדילים אותם מכל הדגים האחרים. מבנה אחד הוא הסנפירים הבשרניים, מבנה שני הוא חוליות עמוד השדרה שמהוות את שלד הזנב שנמשכו בסרקופטריגיים באמצע הזנב עד לקצהו, כמו בתמונה האמצעית שכאן לפנינו. זאת להבדיל מדגי הסחוס באיור העליון, שבהם חוליות הזנב נמשכות למעלה בסנפיר הזנב, ודגי גרם מקריני הסנפיר, האקטינופטריגיים באיור התחתון, בהם חוליות הזנב נמשכות למטה. ראוי לציין כי בחלק מדגי הגרם עמוד השדרה בכלל לא נמשך לתוך הזנב, ויש להם רק קרני סנפיר בזנב. אבל יש גרם שיש בהם חוליות שנמשכות אל הזנב, והן נמשכות כלפי מטה, בעוד שבסרקופטריגים נמשכות בקו ישר לקצה הזנב. בתמונה הזאת אפשר לראות את שני המאפיינים האלה. זו תמונה שמשחזרת איך נראה הסרקופטריג. אנחנו רואים את סנפיר החזה הבשרני, דמוי העלה עם השרירים שבתוכו, ואנחנו רואים זנב עם עמוד שדרה שנמשך במרכזו עד לקצהו. אז בואו נראה מי ומי היו בסרקופטריגים, הדגים בשרני הסנפיר. בעצם נגזרו מהם שלוש קבוצות אחיות, הצלקנטים, דגי הריאות והטטרפודים. ונתחיל מהצלקנטים. מי היו הצלקנטים? הם היו דגים שמאובנים רבים שלהם נמצאו בשכבות של בערך 400 מיליון שנים. מאחר וזה היה פחות או יותר הזמן שבו התרחשה היציאה ליבשה, הניחו שהם קשורים איכשהו ליציאה ליבשה ולראשוני הטטרפודים. והנה לפני 70 מיליון שנים נעלמו הצלקנטים כדרכם של מינים רבים בעולם החי. אבל ב-23 לדצמבר 1938 מתחילה דרמה. קפטן של ספינת דייג חזר לעיר איסט לונדון לחוף האוקיינוס ההודי בדרום אפריקה, והתקשר למוזיאון הטבע בעיר כדי להראות את הדגים שאסף, כי ביניהם היה דג מוזר. התברר שהדג הזה היה צלקנט, והוא קיבל את השם לטימריה על שם הגברת לטימר, שהייתה זו שזיהתה שמדובר בצלקנט. הנה העיתון לפנינו בתמונה, העיתון שמתאר כיצד שנה לאחר מכן נוהרים המונים למוזיאון
כדי לחזות במה שנחשב לאחת התגליות המדעיות הגדולות של המאה ה-20. הצלקנט לטימריה, שחשבו שנכחד לפני 70 מיליון שנים, ופתאום התברר כי הוא חי וקיים. זו התמונה של המשלחת שמצאה את הדג, מציאה שכאמור הדהימה את עולם המדע, והוגדרה מיד כחוליה חסרה, להשלמת התמונה שמלמדת איך התרחשה היציאה מהמים ליבשה. וכך נראית על הטימריה. שימו לב לשלט שנמשך במרכזו של הזנב עד לקצהו, ומה שמעניין אותנו במיוחד בהקשר ליציאה ליבשה, הוא הסנפיר הבשרני שמכיל בתוכו שרירים, כמו הידיים והרגליים שלנו. זאת להבדיל מהסנפירים של די גרם אחרים, שאצלהם הסנפיר עשוי אור דק שמתוח על קרניים, ללא שרירים בתוך הסנפיר. והנה מבט מקרוב על הסנפיר הבשרני של הלטימריה. מה היא עשתה עם הסנפיר הזה? זאת תמונה של לטימריה חיה שצולמה במים, כי מאז 1938 ועד היום נמצאו הרבה לטימריות, הרבה צלקנטים במקומות רבים, בעיקר באוקיינוס ההודי, בעיקר לחופי אפריקה. הנה זה סרט שצולם ב-2018 בחופי דרום אפריקה, ואפשר לראות למטה עמוק במים את הלטימריה. הנה שני הצוללנים לידה, אתם יכולים לראות מזה מה הגודל שלה, היא גדולה מאוד. תראו את הסנפירים, סנפירי החזה, ותראו את התנועה שלהם שמזכירה מאוד את התנועה של הגפיים שלנו. אתם יכולים לראות את השחייה האיטית, דג גדול, ובאחד המקומות שמצאו אותו, ראתה את זה אשתו של חוקר דגים ואמרה, איזה דג מכוער, אז זה כבר בעיני המתבונן. אתם יכולים לראות שגם הוא לא חרד מבני אדם, אבל תכף תראו שזה דג לכל דבר, ותראו שהוא מהיר מאוד, תראו שהוא הסתובב במהירות ושחה, ותראו את התנועה של סנפירי החזה שלו, שדי מזכירה התנועה של רגליים שלנו בשחייה. נחזור לשאלה העיקרית שמעניינת אותנו, מה הקשר בין הלטימריה ליציאה ליבשה ולטטרפודים? ובכן, הסימנים הטטרפודיים העיקריים בלטימריה קשורים במבנה הסנפירים הזוגיים, בעיקר סנפירי החזה. לא מצאו בלטימריה מבנים שנראים כמו ריאות או כמו נחיריים פנימיים שמיד נסביר מה זה, וזה דבר שמאפיין טטרפודים. להבדיל, היו בהרבה סימנים שדומים לדגי סחוס. זה לא כל כך מעניין אותנו, כי אנחנו רוצים להתמקד רק בדברים שקושרים אותה ליציאה ליבשה. וכאמור, הסימן החשוב ביותר שקושר את הלטימריה למוצא הטטרפודים הוא מבנה הסנפירים הזוגיים. הסנפירים הזוגיים האלה היו הבסיס להתפתחותן של הגפיים בטטרפודים. והמאפיין החשוב ביותר הוא שהסנפיר בלטימריה התחבר לחגורת הגפיים במפרק כדורי. כלומר, בחגורת הגפיים היה שקע, הסנפיר היה בצורה כמו האגרוף שלי כאן, והוא היה יכול לנוע בצורה כזאת בתוך המפרק. מפרק כדורי ממש כמו המפרק שיש לי בכתף, או כמו המפרק שיש לי בין הרגל לבין האגן, כשברגל יש בעצם תפוח שיושב בתוך שקע באגן. אותו דבר היה אצל הלטימריה. כלומר, אנחנו רואים כאן שהמבנה של המפרק הוא הסימן העיקרי. הנה לפנינו תמונה של השלד, ואנחנו מניחים שהשלד הזה אפשר לסרקופטריגים, כמו הלטימריה, לזחול בעזרת הסנפירים על הקרקעית, ובהמשך לקבל בהדרגה מבנה של גפיים שאופייני לטטרפודים. התהליך שהתרחש הוא שמהמצב שמתואר כאן באיור התחתון, שהוא השלד של דגים של הסרקופטריגים, כמו הלטימריה, חלה הפחתה, כמו שרואים באיור המרכזי, חלה הפחתה של האלמנטים, של המרכיבים של השלד שהיו בצד הקדמי של הסנפיר, במקרה הזה זה הצד התחתון, ואז מקבלים ציר עבה וחזק שמסומן פה בשחור, ובסופו של דבר מזה התפתחו הגפיים של הטטרפודים שאנחנו יכולים לראות באיור העליון. לסיכום, מוצא הגפיים של הטטרפודים הוא מהסנפירים הבשרניים של הסרקופטריגים. הצלקנטים ששרדו עד היום, הם קיימים בימינו, כמו הלטימריה שראינו. הלטימריה היום כבר מוצגת כענף נפרד בצלקנטים, כי היא קצת שונה מהמאובנים האחרים שמצאו, אבל בכל מקרה אנחנו מראים שמבנה כזה של סנפיר יכול היה לשמש להתקדמות על הקרקע, ואנחנו נראה בהמשך עדויות נוספות שאכן מזחילה עם סנפירים על קרקעית הים, התפתחו הגפיים של הטטרפודים.